המידע שקשור לצוללות של צה"ל, של חיל הים, הוא סודי, כזה שהרבה היו רוצים לשים עליו את הידיים. גלעד שלמור כתבנו, הערב אתה מספר לנו שחקירה נפתחה בעקבות חשד לעבירה חמורה של ביטחון שדה. כן, נכון, אני מדובר בסיפור שאירע בערך לפני שבועיים. עובדת של חברת רפאל התקשרה לממונה עליה וסיפרה שהיא הוציאה מהמשרד דיסק-און-קי ועליו חומר בדרגת סיווג שמור, ולאחר מכן איבדה אותו. על הדיסק-און-קי היה חומר רב העוסק במערך הצוללות של חיל הים. הממונה על העובדת פנה אל רשויות האכיפה וכעת מתנהלת חקירה גם של מצ"ח וגם של המשטרה, כשהמטרה הראשונית היא לאמת את דבריה של העובדת שהדיסק-און-קי כי אכן עבד ולא נגנב או חלילה נמכר. כשקרה האירוע במיידי העובדת תושאלה וכעת היא אמורה להיות מזומנת לחקירות נוספות. צריך לציין שעצם ההוצאה של הדיסק-און-קי מהמשרד מהווה עבירה ביטחונית חמורה. מדובר צהל אומרים לנו בתגובה שהנושא המדובר מוכר ומטופל על ידי הגורמים הרלוונטיים. רמת סיווג החומרים היא נמוכה, מדגישים, והעובדת אינה עובדת צהל. דני. גילה, תודה רבה.